האמת היא שספר יהושע נחלק לשניים. החלק הראשון הוא החלק של המלחמות, 12 הפרקים הראשונים, ו-12 הפרקים האחרונים, סך הכל 24 פרקים בספר יהושע, עוסקים בעצם בהתנחלות ובהשלכותיה שעליהם נדבר היום. חשוב לזכור, כמו היום גם פעם, יש דברים שאפשר לעשות בזמן המלחמה. מה שלא עשית בזמן המלחמה, זהו זה. הדברים נכונים לגבי רחבת הכותל המערבי. כולנו זוכרים שעד מלחמת ששת הימים, במשך שנים רבות, הכותל המערבי היה סמטה צרה, אנשים נתקפו שם בתורנות כדי להתפלל. נתנו בכלל ליהודים להתפלל. היום, ברוך השם, יש מרחב גדול. המרחב הגדול הזה שנוצר, נוצר על ידי הריסה של בתים רבים, שכונה שלמה, של חבר'ה שהגיעו לשם בתקופה של השלטון הירדני, וקצת קודם, עוד לפני כן, בתקופה המנדטורית, המוגרבים, הייתה שכונת המוגרבים, וזה היה מקום צפוף עם בתים. אמרו להם בשלב מסוים לעבור מן הבתים האלה לבתים שננטשו בעקבות המלחמה, והם עברו למקומות אחרים, הם לא נשארו בלי קורת גג. מצד שני, הם בעצם פינו את המקום, הדחפורים אישרו את השטח. לא צריך להסביר היום באריכות רבה מה היה קורה היום אילו היינו בסיטואציה הזאת. זאת אומרת, יש דברים שאפשר לעשות בזמן המלחמה. ומה שלא עשית בזמן המלחמה, במידה רבה, נשאר ככה. אני יכול לומר באופן ברור שהגבולות שסורטטו להתיישבות היהודית, פחות או יותר, בימי יהושע, ליוו אותנו לאורך כל התקופה של התנ״ך עד חורבן הבית הראשון. במילים אחרות, אנחנו יודעים שכל מה שנוצר במלחמה, נוצר כתוצאה מאילוצים שהיו גם בזמן המלחמה. למשל, ההתיישבות היהודית התרכזה בעיקר באזור ההר, כאילו באזור השפלה והעמקים, במקומות פוריים, במקומות נוחים לתנועה, למעבר. האוכלוסיות הכנעניות, הפלישתים בשפלת יהודה, הכנענים לאורך רצועת החוף ובעמק ישראל, החזיקו במקום ולא אפשרו את ההתיישבות היהודית. היהודים, הייתי יכול להגיד במידה מסוימת, נדחקו לאזור ההר. ובאמת זאת הייתה התשתית שבה ישבו יהודים לאורך כל תקופת התנ״ך, כאשר בתקופה שישראל היו חזקים עם שלטון מרכזי חזק, כמו בתקופת דוד, שלמה, עוזיהו, מלכים שידם הייתה תקיפה, אז ישראל שמו ידם על השכנים הללו. בתקופות של חולשה, השכנים הללו עשו צרות לעם ישראל. על זה נדבר יותר בחלק השני של השיעור. בכל אופן, מה שחשוב לזכור, שמפת ההתיישבות שיהושע מחלק היא מפה על הנייר. כפי שכבר אמרנו גם בשיעור שעבר, חלו תזוזות. התזוזות שחלו הן תזוזות שקשורות לאותם מערכת יחסים, גם עם השכנים שנותרו בקרקע, כפי שציינתי לפני שתי דקות, וגם בתוך השבטים בינם לבין עצמם. שבטים, יש כאלה שהיו יותר נמרצים, ולכן הם קבעו התיישבות ויצרו מציאות של אחיזה בקרקע, לעומת שבטים שהיו קצת בטלנים, ואז בגבול קצת הייתה תזוזה באחיזה, איזה שבט אחז את ערי הגבול הללו. הדברים הפכו להיות ביתר שאת אחר כך במאבק בין מלכות יהודה לישראל, מלכות ישראל בחלק הצפוני, מצפון לבנימין, ומלכות יהודה, בנימין ויהודה למטה, והגבול זז בהתאם למערכת היחסים הצבאית, המדינית,
בין שתי הממלכות הללו לאורך תקופת בית ראשון. הדברים הללו חשוב שנבין אותם, כבר אמרתי זה גם בשיעור קודם, המפה הזאת, תראו מפת התיישבות, יש כל מיני מפות, זה נובע בין השאר מן המציאות שהשתנתה, ובאיזשהו מקום אנחנו מוצאים שיש תזוזות כמו במפה של מדינת ישראל. אם מישהו שואל אותי מהם גבולות מדינת ישראל, זה שואל אותו מתי? בהסכם של אחרי מלחמת העולם השנייה, או בהסכם חלוקה, או אחרי מלחמת סיני, או אחרי מלחמת ששת הימים, או אחרי מלחמת יום הכיפורים, וכן הלאה. על זו הדרך. לא די להגיד מפה, צריך לכתוב תאריך, כי דברים משתנים. ומפה היא שיקוף של מצב נכון לזמן מסוים. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה היא גם העובדה שהשבטים, כפי שאמרתי, לא תפסו את כל השטח. יהושע חילק את הארץ, לפי עקרונות שתכף נסביר אותם, את כל השטח, ובעצם סימן לכל שבט היכן הוא אמור להתיישב. האם השבט מימש את היכולת שניתנה לו, או את הפוטנציאל שסומן לו? לא תמיד, והרבה פעמים הדברים הללו נשארו על הנייר. ולכן היו אוכלוסיות שנותרו, כפי שכבר אמרתי קודם, לאורך כל תקופת המקרא, על שטחם של שבטים שסומנו כמי שמיועדים לשבת באזור הזה. הדוגמה הכי בולטת זה שפלת יהודה. עזה, אשקלון, אשדוד, הם ערים פלישתיות שהיו לאורך כל תקופת בית ראשון, למרות שהם בעצם שייכים לתחום ההתנחלות של שבט יהודה. זאת אומרת, שבט יהודה לא מימש את השלטון שלו. אותו דבר קרה בתקופה מסוימת בירושלים, מה שקוראים יבוס. ירושלים היה בה שלטון של מלך יבוסי, ערבנה יבוסי, ועד ימי דוד הוא ישב, היה שם שלטון יבוסי. דוד הדף את היבוסים מאזור ירושלים להר הבית, ומימש את השלטון הישראלי שם. אז אלה זה דוגמה שהשתנתה האחיזה בקרקע. באזורים אחרים, כפי שעוד נראה בספר שופטים, היו תנודות, היו אזורים שנתפסו בתקופות כאלה ואחרות על ידי השכנים שפלשו לאזורים של שבטי ישראל, והיו תקופות שידם של השליטים, השופטים, הצליחה להדוף אותם חזרה ולממש את הזכות של הקרקע של השבט של ישב שם עד הפלישה של אותם שבטים. אז זאת נקודה מאוד מהותית שחשוב להבין אותה. ההיגיון של ההתנחלות. נכון שזה נעשה בגורל, אבל הגורל הזה לא עיוור, הוא משקף בצורה יפה את ההיגיון של סדר החנייה של עם ישראל סביב המשכן במדבר. המשכן היה מרכז המחנה במדבר, וגם בירושלים, הר הבית, בית המקדש, שבט בנימין מייצג את נחלת השכינה שעומדת במרכז. כבר נאמר בספר דברים, ולבנימין אמר ידיד השם, ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. למדנו את זה לא מזמן בפרשת וזאת הברכה. ואכן שבט בנימין הפך להיות נחלת השכינה, וכל המקומות שבהם המקדש או משכן היו כולם בתחום נחלת שבט בנימין. סביב המשכן במדבר היו ראובן וארבעת הדגלים, ראשי הדגלים, ראובן, דן, אפרים ויהודה. גם סביב שבט בנימין בארץ, ממזרח לירדן, מעבר לים המלח, יש את ראובן, מצפון לבנימין יש את אפרים, ממערב לבנימין יש את שבט דן, עד שהוא עבר צפונה, ומדרום יש את שבט יהודה. במילים אחרות, ראשי הדגלים שהקיפו את המשכן במדבר, הם גם אלה שיושבים שביב נחלת השכינה של בנימין בארץ, וכך גם החברים שלהם. למשל, כשדן עולה צפונה מגוש דן לקיבוץ דן, לאצבע הגליל, מה שקוראים היום, שני השכנים שלו הם שבט נפתלי ושבט אשר. גם במדבר דן ישב באותו דגל
עם נפתלי ואשר. אותו דבר קורה עם ראובן. ראובן היה לו מצד אחד את שמעון ואת גד, ואכן גם בארץ מצפון לראובן בעבר הירדן היה גד, מדרום, מערב, מדרום ליהודה, אבל בפינה שחוברת לשבט ראובן היה שמעון. גם שבט אפרים, דגל מחנה אפרים, היה לו את בנימין ואת מנשה. גם בארץ שבט אפרים יושב מצפון לבנימין ומדרום למנשה, כך שבאיזשהו מקום אנחנו רואים שהסדר שנקבע במדבר היה גם הבסיס לסידור הנחלות בארץ, והדבר הזה בעצם שיקף את המעמד של השבטים השונים בתוך עם ישראל. השבטים המובילים, יהודה ואפרים ויוסף, היו בעצם משני צידי בנימין, ואילו השבטים שהיו בפריפריה, הם היו שבטי השפחות, דן, אשר, נפתלי וגד, והשבטים בפריפריה הדרומית היו שמעון וראובן, שהיו דחויים בגלל התנהגותם השלילית. שבט לוי, שנגזר סור, כפי שאמר יעקב אבינו, שאכלכם ביעקב אפיצם בישראל, התפזרו הערים שניתנו לשבט דן בתפזורת בין כל השבטים. כך שעקרונות שנוצרו בתקופות קודמות כתוצאה מהתנהלות שבטים במדבר, עיצבו את מפת היחסים הפנימיים של השבט בתוך העם, וגם את מפת ההתנחלות בארץ. כך שיש היגיון הסדר שבו השבטים יושבים בארץ. יש עוד נתון שצריך לציין, המפות שבאמצעותם אנחנו מזהים ומסמנים את המפה, תלוי הדבר הזה בזיהוי של הגיאוגרפיה המקראית, איך אנחנו מזהים מקום זה או אחר, איך המקומות אנחנו, איך אנחנו מזהים אותם. ובאיזשהו מקום יש ויכוח על חלק מהקומות, מהמקומות, ולכן יש מפות שונות ויש סימונים שונים. מה שכן יפה לראות זה העובדה שהרבה מאוד משמות היישובים שנזכרים בהתנחלות, בתיאור ההתנחלות, בפרקי ההתנחלות ביהושע, הם שמות שאנחנו החיו אותם וחידשו אותם גם במדינת ישראל המתחדשת. חלקם של המקומות, שמותם נזכר לאורך ההיסטוריה, גם כשמדינת ישראל עוד לא הוקמה, והיו יישובים ששמרו על השמות הללו. למשל, אנחנו מכירים את חברון. אז חברון, השם הזה נשאר לאורך כל ההיסטוריה. באר שבע נשאר לאורך כל ההיסטוריה. שכם נשאר לאורך כל ההיסטוריה. חצור נשאר לאורך כל ההיסטוריה. זאת אומרת, יש לנו שמות שנשארו, כולל שמות פחות מרכזיים. יש מקומות שהם פחות מפורסמים, פחות מרכזיים, וכשבאו לתת שמות במדינה, ביישובים החדשים, השתדלו להשתמש בשמות שאנחנו מכירים. בואו נעשה איזה תרגיל קטן. ספר יהושע, פרק תדבב. זה תיאור הנחלה הראשונה. שבט יהודה. שבט יהודה זה שבט אפרים ומנשה, יצאו לנחול ראשונה. השבטים המובילים, יהודה ויוסף, הם יצאו לנחול ראשונים. סליחה. עוד לא אמרתי לא טובים, אז זה בסדר. בכל אופן, לפעמים יש פדיחות בזום עם הרבה פדיחות. לא קרה פדיחה, סתם, זה הפרעה קטנה, זה בסדר, הכל מצוין. בכל אופן, אנחנו רואים ביהושע בפרק תדבב תיאור הנחלה של יהודה. פרק תדבב פסוק א', והיא הגורל למטה בני יהודה למשפחותם. זה ביטוי שהופיע בתיאור כל, תחילת כל נחלה. זאת אומרת, השבטים התפזרו לאזורים שניתנו להם, אבל
כל שבט התפזר בתוך הנחלה שניתנה לו לפי משפחות. זאת אומרת, היו חמולות, והחמולות היו ביחד. כששבט יהודה הלך לאזור מסוים, לשבט יהודה יש משפחות, חמולות של השבט, כל חמולה קיברה אזור מסוים, והם היו יחד. אז לכן הכותרת היא למטה זה למשפחותם. זה יופיע בכל השבטים. מתחילים עם הגבול, תיאור הגבול. יש תיאור גבול מפורט רק ליהודה, בנימין ואפרים ומנשה. כאשר השבטים האחרים יש רק שמות ערים, וזה מעיד על טיב ההתבססות. כשאתה מתבסס היטב, מסמן באמצעות ההתיישבות שלך את גבולות הטריטוריה שלך, אפשר לסמן גבול. כשאין התיישבות מסיבית, יש תבזורת של יישובים, כפי שקרה אצל השבטים הלא מובילים, אז לא הזכירו גבולות, אלא הזכירו את שמות היישובים שהם היו באיזה תבזורת בתוך התחום שניתן לשבט הזה. קצת כדי לחדד את המקומות שאנחנו מכירים. אז הנה אתם רואים בפרק תדוו מתארים פה את הגבול הדרומי. מתחילים מהפינה הדרום מזרחית של שבט יהודה בפסוק ב', והיא להם גבול נגב, גבול הדרומי, מקצה ים המלח, דהיינו זה מתחיל מן הפינה הדרומית של ים המלח, מן הלשון הפונה נגבה. לצערנו היום בעקבות ההתייבשות של ים המלח, בגלל כל מיני סיבות, אין לשון שפונה. הלשון זה צורה כמו של לשון. אנחנו מכירים את המפה, יש לשון. יש את הלשון הצפונית. עכשיו עוד הערה שכבר הזכרנו בעבר ואני רוצה לחזר עליה, אין מפות חזותיות, ולכן משתמשים באיברים מגוף האדם כדי לסמן בהם צורות גיאוגרפיות, טופוגרפיות. לשון או עין או ראש או גב, מדברים על ראש ההר, על גב ההר, רגלי ההר, מדברים על כתף יריחו, מדברים על לשון ים המלח, מדברים על שפת הים, אלו איברים בגוף, שפה, עין, ראש, רגליים, כתף וכן הלאה. אלה צורות שכולם מכירים, כולם מכירים את גוף האדם, כולם יודעים איך נראית כתף, כולם איך יודעים, ולכן המושגים האלה נכנסו לשפה, ועד היום מדברים גם בטופוגרפיה על כתף, כי יש אזור הררי, שהוא עולה כמו כתף, כל מי שמכיר את רמת הגולן, אז זה כתף, כי זה עולה באופן תלול מהכנרת, ולמעלה זה יוצר מישור. אז הנה זה הכתף, עולים ועלייה תלולה, ואחר כך מישור על גב הכתף. זה מה שקורה. אז יש הרבה כתפיים שנזכרים. אז יש כתף, יש לשון, וכן הלאה וכן הלאה. אז לשים לב למינוחים המעניינים הללו. הלאה, פסוק ג' ויצא אל מנגב למעלה הקרבים. אנחנו מכירים בנגב את מעלה הקרבים. אם זה המקום שאנחנו קוראים לו היום, זאת שאלה פתוחה. אבל השם מעלה הקרבים, יש כל מיני מקומות שיש מעלות צלולים כאלה, ניתן על בסיס העניין הזה. השיערו שזה המקום. בכל אופן, הנה הביטוי מעלה הקרבים. אחר כך מדברים על צין, נחל צין. יש לנו את קדש ברנע, בהמשך הפסוק. אנחנו מכירים את חצר אדר, שישוב שרצו לחדש אותו. יש את עצמונה, שהייתה קיימת גם בחבל ימית, ואחר כך בגוש קטיף, הנה עצמונה. ואנחנו מכירים גם בהמשך את ים המלח עד קצה הירדן. ים המלח הוא הגבול המזרחי, מן המפגש של הירדן, עם לשון ים המלח הצפונית, וכל ים המלח, לאורך 80 הקילומטרים שלו, הוא הגבול המזרחי של נחלת יהודה. הוא גבול לפעת צפונה, מלשון הים, מקצה הירדן. דהיינו גם שם יש לשון צפונית, והירדן נשפך אל הלשון הזאת. ועלה הגבול, שימו לב, הגבול עולה, כי מהבקעה, מאזור יריחו, הגבול מטפס כלפי גב ההר. מדברים על בית חוגלה, חג'לה, יש שם ממש ליד מזרחית ליריחו, ועבר מצפון לבית הערבה, והיישוב בית הערבה, שמו ניתן לו גם לפני תשח וגם בהתחדשות
הנוספת, ומשכימים בהמשך את אל הגלגל אשר נוכח למעלה אדומים, אז יש את מעלה אדומים, ויש שם אשר כל הגבול הזה עובר מנגב לנחל, מדרום לנחל. הנחל שם זה ודיקל, והגבול עובר בערך לאורך כביש מספר אחת, הוא מגיע למעלה ליד ירושלים, והוא מגיע לעין רוגל, והוא עובר לגי בן אינום, והוא עובר לכתף היבוסי שזה הר ציון, מדרום לירושלים, ירושלים הייתה באזור עיר דוד, ראש הער על שי פני גיון, ימה, בקצה עמק רפאים. אז הנה יש לנו פה את עמק רפאים, זה כל הירידה מרחוב יפו לכיוון אזור מרכז העיר ורחביה, ותאר הגבול מראש הער אל מעיין מנפתוח, שזה ליפתה בכניסה לעיר, ואחר כך יש לנו את שרשרת הכניסה לעיר, שזה כל הערים של פרוסדור ירושלים, מגיע לקריית יערים, שזה אבו גוש תל סטון, לאחר מכן הוא יורד על המזרחה מערבה, ומגיע לכסלון, כסלון ליד בית שמש, וירד בית שמש, הנה יורדים לכיוון בית שמש, אז יש לכם גם את בית שמש, אז בקיצור אתם רואים, אתם יכולים ממש לקחת את הפסוקים האלה, ולטייל איתם את השטח. יהודים שלמדו בגלות את הדברים האלה, זה היה בשבילהם, כמו בשבילי חוץ לארץ. אני יודע, ספר לי שהוא היה בדרום אמריקה, או אני יודע, בארצות הברית, סליחה לכל האמריקאים, וכולי, לא מכיר, לא הייתי, לא יודע. בשבילי זה משהו, לא מכיר. אבל פה אתה יכול לקרוא את זה ולראות את המקומות, וזה פשוט כיף לראות את הדברים הללו. מדברים על עקרון בפסוק י' א', מדברים בהמשך על יבנה, יבנאל, אחר כך מדברים על הגבול המערבי, שזה הים הגדול, הים התיכון. אז הגבול המערבי זה הים התיכון, הגבול המזרחי זה ים המלח. קל מאוד לזכור את הגבולות של שבט יהודה. ואחר כך מתחילים לספר לנו על ערים. הזכרנו כבר שכלב בן יפונה קיבל את קריית ארבע לפי בקשתו. ולמה הוא נקרא ארבע? אבי הענק ששמו ארבע. שמו ארבע. חברון. והוא מסלק שם משם את הענקים, את ששי אחימן ותלמה ילידי הענק, ויש את דביר בדרום הר חברון, ואחר כך בהמשך יש לנו פה את היישובים נוספים, וזה הגבול באופן כללי. עכשיו מתחילים לדבר על אזורים גיאוגרפיים. מדברים למשל בשלב הראשון על יישובים שהיו בנגב יהודה, כפי שכתוב בהמשך בפסוק כ"א, והיו הערים מקצה למטה בני יהודה אל גבול אדום בנגב. אז יש לנו נגב יהודה. איזה יישובים יש לנו פה? למשל בפסוק כ"ב יש לנו את דימונה. אז מישהו חושב שדימונה זה בגלל סימונה מדימונה שגר שם בהתחלה? לא, זה בגלל דימונה שמופיע פה בתנך. ויש לנו פה גם בהמשך את חצור, יש שדה תעופה שנמצא באזור שם, ויש לנו את יישוב נוסף, את באר שבע, ויש לנו יישובים שמכירים היום, שמכירים את סנסנה, אז יש לנו את סנסנה, בסוף פסוק למד, בסוף פסוק למד א', ויש לנו בהמשך את הערים הללו, כל אלה באזור הנגב. לאחר מכן בפסוק למד ג' בשפלה. בשפלה, אשתאול, ליד בית שמש. צוראה, ליד בית שמש. יש לנו את זנוח, ליד בית שמש. יש לנו בהמשך את ירמות, תל ירמות, שזה ממש מעל נתיב הלמדי בקצה של הדרומי של רמת בית שמש. יש אדולם, כל החבל נקרא אדולם, באזור אדרת. סוחו ועזיקה, סוחו זה גבעת הטורמוסים, תל עזיקה מולו יותר מערבה. ויש לנו בהמשך פה את גדרה, יש לנו פה בהמשך את לחיש, בפסוק למד, יש לנו בהמשך את בדגון, יש לנו פה בהמשך את קהילה,
יש לנו בהמשך את עקרון, יש לנו את, כן, כל אלה בשפלה, יש את אשדוד, יש לנו את עזה, עד כאן הערים המרכזיות המוכרות גם היום. בהמשך, יש גם את תל מרשה, שאנחנו מכירים אותו, כן, ליד קריית, ליד, בית גוברים. לאחר מכן, בפסוק ממחת ובהר, האזור של הר יהודה, יש נגב יהודה, יש שפלת יהודה, יש הר יהודה. מה יש לנו בהר יהודה? יתיר, של דרום הר חברון. יש לנו בהמשך את אשתמוע, יש לנו בהמשך את קריית ארבע, יש לנו גם את בית תפוח, יש כפר ערבי ממערב לחברון שנקרא תפוח עד היום. קרא לי פעם סיפור, הייתי בחברון, אני אומר אתכם לפני 40 שנה בערך, חיכיתי שם איזה הסעה, שיקחו אותי לאיזה שיעור, אתה זוכר לאיפה בדיוק, פתאום מגיע החייל, הוא אומר לי, איפה זה תפוח? אמרתי, איך הגעת לפה? אז הוא אומר לי, איזה תפוח אתה צריך? אז הוא אומר, שם הוא הסביר לי שזה תפוח בשומרון. אמר, איך הגעת לפה? קיצור מזל שאני ידעתי, מישהו לא יודע מי שלח אותו לתפוח, ליד קריית ארבע, והוא חיפש את תפוח ליד אריאל. אז מה, היה צומת תפוח, כן? בצפון. בקיצור, יש לנו תפוח, יש כל מיני תפוחים. יש לנו בפסוק נון ה' מעון, כרמל, זיף ויוטה, יטה. כל היישובים נמצאים עד היום שם, ביחד. יש לנו בהמשך את פסוק נון ח' חלחול, השכנים שלנו, בית צור, ליד כרמי צור, וגדור, יש פה ליד כפר עציון, ליד בית פג'אר, ליד בית אומר, סליחה, יש שם מקום שנקרא חיר בית ג'דור. הנה, השמות נשמרים, הלאה. וכן הלאה, על זו הדרך, אנחנו שומעים. במדבר, בפסוק סמך א', יש לנו במדבר, בית הערבה, יש לנו את עין גדי, מוריי ורבותיי, המפה חיה לנו פה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, רעיון מאוד מעניין. עד כאן, פחות או יותר, לנחלת יהודה יש ארבע רצועות גיאוגרפיות. יש להם נגב יהודה, יש להם הר יהודה, יש להם מדבר יהודה, יש להם שפלת יהודה. השפלה היא פלטו, מישור, אבל פורה. המדבר הוא פלטו, כן, הנגב הוא מושורי, אבל לא פורה. ההר הוא פורה עליות וירידות, מדבר יהודה הוא עליות ומורדות, אפילו מאוד תלולות, לא פורה. זאת אומרת, יש לנו פה איזה מין שילוב של מזרע ישימון, פורה, לא פורה, מדברי, לא מדברי, בקיצור, מאוד מגוון. וכולם נחלה אחת. שבט יהודה הוא שבט של מנהיגים. תפקידו של מנהיג לאחד תחתיו מגוון של סוגים, של אוכלוסיות. מי שגר במדבר הוא שונה מאלה שגרים ויוצרים חקלאות. הנוודים הם שונים. ועם כל זאת, גם במדבר יהודה וגם בנגב יהודה יש נוודים, בהר יהודה ובשפלת יהודה יש חקלאים שהם יישובי קבע, ביישובי קבע. ועם כל זאת, כולם תחת חסותו של יהודה. וזה המיוחד במנהיגות, שמסוגלת להכיל תחתיה אוכלוסיות שונות, גוונים שונים, וליצור יחד. זה תפקידו של שבט יהודה, של המנהיג, שלוקח דברים שלכאורה לא מתחברים יחד, סותרים מדבר והר, פורה, לא פורה, וכולי וכולי, הם אצלו נחלה אחת. לאחר מכן מתארים בפרק ט' זין, ויצא הגורל לבני יוסף מירדן יריחו למיריחו מזרחה, המדבר עולה מיריחו בער בכיוון בית אל. ואכן בית אל, לוז, מזכירים פה את אתרות, מזכירים פה את בית חורון, מזכירים פה עד הצד השני את גזר בעמק הילון, בני יוסף, אפרים ומנשה, נוחלים, העיר המרכזית שמחברת ביניהם היא שכם. שכם היא עיר הבירה של אפרים ומנשה. מצפון לשכם זה מנשה, מדרום לשכם זה אפרים. ובאמת יוסף נקבר בשכם, ושני בניו נוחלים משני צידי קברו.
והנה יש לנו פה את תפוח שדיברנו עליה קודם. יש לנו את תפוח בפסוק ח' של פרק ט' ז', זה צומת תפוח, יש את נחל קנה, שמתעיילים בו באזור קרני שומרון. בקיצור, יש לנו פה הרבה דברים מעניינים. יש פה עוד הערה מעניינת שהכתוב מזכיר בפסוק ט', ועוד נחזור אליה גם בספר שופטים. הערים המבדלות לבני אפרים בתוך נחלת בני מנשה. דהיינו, שבט אפרים היה שבט גדול, ושבט מנשה קיבל טריטוריה ענקית, גם בארץ ישראל המערבית, גם בארץ ישראל המזרחית. אז קודם כל יוסף כמנהיג קיבל פי שניים, ואנוכי נתתי לך שכם אחד על אחיך. והוא קיבל כבחור נחלה הגדולה. כיוון שמנשה הוא הבחור של יוסף, בין אפרים למנשה, הוא קיבל את הדאבל בתוך הנחלות של יוסף. הוא קיבל נחלה גדולה. כיוון ששבט אפרים היה עצלן קצת, כפי שעוד מעט נקרא בהמשך פרק י' ז', אנחנו קוראים שהם באים לפקוד בפסוק י' ד', פרק י' ז', פסוק י' ד', וידברו בני יוסף את יהושע לאמור, מדוע נתת לי נחלה גורל אחד וחבל אחד, ואני עם רב עד אשר עד כה ברכני השם. ויאמר עליהם יהושע, אם עם רב אתה, עלה לך הירה, וברית לך שם בארץ הפריזי והרפאים, כי עץ לך הר אפרים. במילים אחרות, מה אומר להם יהושע? אתם רוצים, אתם, ציבור גדול נכון, קיבלתם שטח גדול. יש לכם הרבה אנשים, יש אזור מיוער, בבקשה, תבשילו שרבולים. תכרתו את היערות, תארגנו את ההתנחלות באזור ההר. נכון, זה לא קל, אבל קדימה. הנה כתוב בפסוק י"ח, כי הר יהיה לך, כי יער הוא, ובריתו. והיה לך תוצאותיו. דהיינו, תכשיר את הקרקע, תעשה מה שכן קיימת עושים, הכשרת קרקע, תוכל לבנות יישובים. ובאמת, הוא דוחף אותם לבצע את העניין הזה. שבט יוסף מבחיין, אז אפרים מבחיינים, אז מה הם עושים? הם הולכים ובונים להם ערים בתוך מנשה, כולל במנשה מערב, מזרח, סליחה. הם עוברים והם בונים ריכוזים של שבט אפרים בתוך מנשה. וזה מה שכתוב, הערים המובדלות לבני אפרים בתוך נחלת בני מנשה. ואנחנו מוצאים את זה בהמשך בכמה וכמה הקשרים שעוד נדבר עליהם בהמשך. במילים אחרות, שבט אפרים נכנס לתחום נחלת מנשה, אחיו, וזה היה בהבנה כזאת, כי למנשה היה באמת שטחים גדולים ביותר, מישוריים, נוחים להתיישבות, וחלק מאפרים תפסו טרמפ על זה, ועברו דירה לגור בתוך תחום נחלת שבט מנשה. פרק י"ח מדבר איתנו על העובדה שהיו כאלה שנשארו. אז ראינו את יהודה ויוסף שיצאו לדרך, ושאר השבטים נשארים במרכז הקליטה בגלגל, לא בא להם לצאת לדרך. ועל כן בפרק י"ח פסוק א', ויקהלו כל הדת בני ישראל שילה, וישכינו שם את אוהל מועד. כל עוד העם היה מרוכז בגלגל, המשכן היה איתם. ברגע שעם ישראל מתחיל להתפזר בכל מיני מקומות, לא ראוי שהמשכן יהיה בצד באזור יריחו. צריך להעביר אותו למרכז הארץ. החליטו להעביר אותו לשילה, שהוא באזור מרכזי, ביחס מערב-מזרח, צפון-דרום, פחות או יותר מרכז, ולכן העבירו את המשכן לשם. והארץ נכבשה לפניהם, והם יודעים בדיוק לאן צריך ללכת. ויוותרו בפרק י"ח פסוק ב' לבני ישראל, אשר לא חלקו את נחלתם שבעה שבטים. דהיינו, שניים וחצי שבטים נתן משה. שניים וחצי שבטים נוספים, יהושע עכשיו, יהודה, יוסף וחצי מנשה, השני, נחלו. אז יש לנו שתיים וחצי, ועוד שתיים וחצי, חמישה שבטים, 12 פחות 5, שבעה שבטים שלא נחלו. אז אומר להם יהושע בפסוק ג' של פרק י"ח, ויאמר יהושע אל בני ישראל, עד אנה אתם מתרפים לבוא לרשת את הארץ, אשר נתן לכם השם אלוהי אבותיכם. חבר'ה, קדימה לצאת לעבודה. לא לשבת במרכז קליטה, בגלגל, לצאת לשטח.
הבו לכם שלושה אנשים. הוא עושה להם מבצע יחלוס. הוא עושה להם מבצע של היכרות עם השטח. כל שבט נותן שלושה סיירים, הם יוצאים ומתהלכים בארץ, והולכים להתרשם מן הקרקע שיועדה לכל אחד ואחד מן השבטים. והם באמת הולכים ועושים היכרות כזאת. יהודה ויוסף שכבר נחלו עומדים בטריטוריה שלהם, הם הולכים וכותבים או רושמים את המרחבים הגיאוגרפיים המיועדים להם, חוזרים חזרה מן הסיור הזה, כפי שכתוב בסוף פסוק ו', ויהושע אומר להם, נטיל עוד פעם גורל, כאן לפני השם בשילו. איפה שבט לוי? בינתיים אין להם נחלה, בפסוק ז', נדבר על נחלתם בהמשך בפרקים כ' וכ' א', כי אין חלק ללווים בקרבכם, כי כהונת השם נחלתו. וגד ורובן וחצי שבט מנשה, לקחו נחלה מעבר הירדן מזרחה, אשר נתן להם משה, עבד השם. ויקומו האנשים וילכו, ויצב יהושע את ההולכים לכתוב את הארץ, היינו לרשום, לסרטט את המרחב הגיאוגרפי. והם הולכים וכותבים אותה, והם חוזרים אליי, והוא משליך להם גורל, ואכן הם חוזרים ומביאים את זה, ופסוק י', וישלך להם יהושע גורל בשילו לפני השם, ויחלק שם יהושע את הארץ לבני ישראל כמחלוקתם. עכשיו הוא מתאר את גבורלם של האחרים שעד עכשיו לא נחלו. הראשון הוא בנימין, שהוא נוחל בין יהודה לבין יוסף. ממילא הטריטוריה שלו כבר סומנה, כי הגבול הצפוני של יהודה הוא הגבול הדרומי של בנימין, והגבול הצפוני של בנימין הוא הגבול הדרומי של אפרים. אז כיוון שאפרים ויהודה כבר יושבים, ממילא הם כבר סימנו את הגבול, ומתארים פה את הגבול של להם. מעניין, שכתוב מתאר את גבולם בפרק י"ח, כתוב מתאר בפרק י"ח, בסוף פסוק י"א, ויצא גבול גורלם בין בני יהודה ובין בני יוסף. ויהי להם הגבול פסוק י"ב של פרק י"ח, לפאת צפונה, הגבול הצפוני של בנימין, שהוא הדרומי של אפרים, מן הירדן, הוא מתחיל מאזור יריחו, עולה אל כתף יריחו, מה שקוראים היום הקרנטל, ושוב זוכרים כתף, עלייה תלולה, אחר כך יש איזה פלטו כזה, מצפון, ועלה בהר ימה, הוא עולה מטפס מערבה, היו תוצאותיו מדבר בית אבן, מדבר בית אבן זה ליד בית אל, ועבר משם הגבול לוזה אל כתף לוז, עוד פעם כתף, היא בית אל, ואחר כך הוא הולך למקום של אתרות, אנחנו מכירים את היישוב אתרות, כן? ויש את בית חורון, והוא מסתובב הלאה, ומגיע אל קריית בעל, קריית יערים, ואחר כך הוא מגיע אל מעיין ונפתוח אל ליפתה, ואחרי כן הוא עובר לגי בן הינום, הגבול בין יהודה לבנימין, בנימין נמצא בירושלים, מדרום לירושלים, לעיר דוד, נמצא יהודה, והוא מתאר עוד פעם את הגבול. ואנחנו רואים את התיאור השיטתי הזה, מדברים שוב על מעלה אדומים בפסוק י"ז, ומתארים עוד פעם את כתף מול הערבה, וסך הכל פסוק י"ט, והיה גבול אל כתף בית חוגלת צפונה, וכן הלאה. רבותיי, יש שבעה כתפיים, ובין כתפיו שכן, מה שנאמר על בנימין, הכי הרבה כתפיים בתיאור הנחלה של מישהו יש בבנימין. הוא שוכן בין הכתפיים, שבע כתפיים שמקיפות את הנחלה של בנימין. יש עוד הסבר לבין כתפיו שכן. שבט בנימין יושב באזור יחסית מישורי. אנחנו מכירים את שדה התעופה עטרות, הוא שם, כי זה שטח יחסית מישורי. אם אתה הולך מירושלים דרומה לכיוון שלנו, הר גילה וכל הרכס מתרומם לגובה, בגובה של 1,000 מטר, פחות או יותר, 950, עד חברון. דיינו יהודה, הוא כתף שעולה דרומה, הרי יהודה. אם אתה עולה מבנימין צפונה לאפרים, יש לך את הר חצור, שסוב עושה כתף מאוד גדולה, וכל הערים אחר כך הם גבוהים. בנימין הוא בגובה 850. מדרום ומצפון, רכסים של 900 ו-1,000. עוד פעם כתפיים, הוא בין כתפיו שכן, בין יהודה לבין אפרים, שהם כתפיים,
הן גבוהות יותר מן החלק הנמוך. זה גם דבר מעניין, שימו לב, הכתפיים הם כאן, ומה יש על הכתפיים? הראש. איפה הראש של עם ישראל? בתחום נחלת בנימין. ירושלים, את המקדש, נחלת השכינה. אז יש כתפיים ויש הראש, והראש המרכזי הוא בית המקדש, ירושלים וכו'. הוא בין הכתפיים הוא שוכן. אז זה גם דבר מעניין. בהמשך לתיאורי הגוף של הטופוגרפיה וכל מה שמתחבר ומתקשר לדברים הללו. זה שבט בנימין. למשל בשבט בנימין מזכירים לנו שמות של כל מיני ערים. תראו את פרק י"ח פסוק כ"א. פרק י"ח פסוק כ"א. היו ערים למטה בני בנימין למשפחותם, יריחו, ובית חוגלה, ובית הערבה, ובית אל, ואופרה, ועמונה, כן? וגבע, וגבעון, ובארות, ואלבירה, והמצפה, והכפירה, ומוצא, ויש לנו גבעת יערים, מוצאים פה מוצא. כל מיני יישובים, שמות שאנחנו מכירים. במילים אחרות, יש לנו פה את הנחלה ואת הערים של בנימין. עכשיו יש לנו עוד שישה. הוא היה שבי, שבעה. עוד שישה. יש לנו עכשיו מדרום לצפון. שמעון הוא בדרום, בדרום נחלת יהודה, פרק י"ט פסוק א', ויצא הגורל השני מתוך השבעה לשמעון, מטה בני שמעון למשפחותה, והיא נחלתם בתוך נחלת בני יהודה. כי הם קיבלו את החלק הדרומי של יהודה. והוא אליהם בנחלתם, באר שבע ומלדה, וכן, וצקלג, וסירוחן, ומה יש פה עוד? רמות נגב, רמת נגב, בני שמעון. עד היום קוראים לאזור הזה מועצה אזורית בני שמעון. יש לנו שם מועצה אזורית בני שמעון. בכלל, הרבה מאוד יש מועצה אזורית מנשה, מועצה אזורית בנימין, מטה בנימין, מטה יהודה, יש מטה אשר, יש הרבה מאוד אזורים שהם על שמות הנחלות של השבטים עד היום. יש לנו את כל האזור של זבולון. אז יש לנו את הגיאוגרפיה חזרה לחיות מחדש. פשוט, כשאני נוסע בדרכים ורואה את השלטים הירוקים של מעץ, של יישובים, של אזורים, אני רואה פסוקים. אני נזכר בפסוקים, אתה עובר ליד המקומות, רואה פסוקים. היעד הוא שאנחנו ניסע, אז זה יזכיר לנו, אנחנו לא נוסעים באזורים בלתי מוכרים. השמות הם שורשיים, הם מקפלים בתוכם סיפורים היסטוריים רציניים ועצומים. והיעד הוא באמת לחלוף על פני כל אלה ולראות את כל הפרשיות צפות ועולות. אחר כך שינו את הגורל השלישי בפסוק י' את בני זבולון. יש לנו את שריד, קיבוץ שריד, ליד מגדל העמק. אחר כך יש לנו בהמשך תיאור יפה מאוד בפסוק י' א', שהגבול הולך מערבה, הוא פגע בדבשת. רבותיי, הדבשת הזאת זה מה שאנחנו קוראים מוחרקה. פעם תסתכלו על המוחרקה מרחוק, תראו שיש לו שתי צ'ופצ'יקים כאלה, כמו דבשת של גמל. אז זה הדבשת. איך אני יודע? כי הוא נמצא ליד, הוא פגע אל הנחל אשר על פני יוקנעם. המוחרקה נמצאת מעל יוקנעם. ואיזה נחל זורם שם ליד זה? נחל קישון. דהיינו, יש לנו פה ממש את התיאור של הטופוגרפיה. הגבול בא משריד ומגיע אל כסלות תבור. אנחנו מכירים את האיקסל, כפר איקסל, ליד התבור. ויצא אל הדוברת, כולנו מכירים את קיבוץ דוברת ליד הפולה, יש יפיע ליד מגדל העמק, כפר ערבי צמוד לנצרת, בין נצרת למגדל העמק. בהמשך מדברים על גת חפר, מדברים שם על גת רימון, והכתוב מספר לנו על חנתון. יש מושב חנתון שנמצא ליד מאגר המים של המוביל הארצי שם, של יד הושעיה וליד בית רימון. יש לנו בהמשך את נהלל, כולם חשבים שנהלל זה משפחת דיין המציאה, לא, זה הגיע כבר מיהושע לפרק י"ט, ויש שמרון, ויש בית לחם, זאת בית לחם הגלילית, יש בית לחם הגלילית, הנה היא מופיעה פה,
זאת נחלת בני זבולון. לאחר מכן, יש לנו בפסוק י' ז' את יששכר, הגורל הרביעי. איזה שמות? יש לנו ישראל, יש לנו את שונם, יש לנו את הקישון, יש לנו את אין גנים שזה ג'נין, יש לנו את התבור, יש עוד בית שמש נוספת צפונית, יש כמה בית שמש, כי כל מקום שהיה בית לאלוהי השמש נקרא בית שמש. כל מקום שהיה בית לדגון נקרא בית דגון. כל מקום שהיה בית אל הירח נקרא בית ירח. אז יש לנו כמה כאלה. בכל אופן, הכתוב מתאר לנו פה את נחלת מטה מנשה למשפחותה. אמרתי כל פעם, פסוק כבדלת, ויצא גולן חמישי למטה בני אשר למשפחותה. אז איזה מקומות אנחנו נראה? אשר זה על הגליל המערבי, עד צור וצידון. אז מדברים שם למשל על, כן, מדברים שם על, תראו את בית העמק, יש את פסוק כ"ז, בית העמק, יש את קבול, גם מושב שקיים עד היום, יש את קיבוץ עברון, את פסוק כ"ח, יש את, זה מגיע עד צידון, זה מגיע שם בהמשך, עד צור, כן, יש את אכזיב, כן, כולנו מכירים את אכזיב, ליד נהריה, כן, אז אם יש לכם פה את אכזיב, יש לכם את אפק, יש שמורת אפק, שם על יד אקו, אז הנה יש לכם את אפק, יש לכם פה את, זה מחלת מטה בני אשר, מה זה היום קוראים למועצה האזורית הזאת? מועצה אזורית מטה אשר. זהו. הלאה, יש לכם את בני נפתלי, פסוק למד ב', שוב למשפחותם. אז אנחנו מדברים פה על מקומות יבנאל, ויש לנו פה בהמשך את חוקוק, ויש לנו בהמשך פה את חמת, רקת וכינרת, הם שמות של טבריה העתיקה, יש חמת גדר, יש את רקת, תל רקת שנמצאת ככה מתחת למלונות שם של טבריה, יש את כינרת, ויש לנו בהמשך את חצור הגלילית, יש קדש נפתלי, יש לנו את עירון, קיבוץ שנמצא עד היום בגבול הצפון, יש לנו את בית ענת, וענת הוא שם של אלילה כנענית, ויש פה מקדש שלה, בית ענת ובית שמש, שני מקדשים אליליים, זאת נחלת מטה בני מנפתלי. עם בני דן קורה דבר מעניין, זה פסוק מם של פרק יוטט, למטה בני דן למשפחותם יצא הגורל השביעי, והיא הגבול נחלתם צורעה ושתעול ועיר שמש, מה שהיה פה תחתינו, ושעלבין, את שעלבין, בעמק איילון, ואיילון, ויש לנו את תמנה, ועקרון, וגיבטון, ליד רחובות, ויש לנו את יהוד, ואת בני ברק, ויש לנו את גת רימון, ויש לנו את הירקון, ויש לנו את יפו, זה האזור של גוש דן, הבעיה היא שהם לא נשארו שם, כי מי יחס בשטח? האמורי, הפלישתי, הם לא ויתרו, וואלה, קרקע כזאת פוריה, עם מים של אזור ראש העין, דרך הים הבינלאומי, נמל, יפו, וואו, מי יוותר על כל הנכסים הללו? לא ויתרו על זה. ולכן בני דן עלו צפונה, כפי שנקרא בהמשך בספר שופטים. והם עולים צפונה, בונים שם את שבט דן. פרק פסוק מומתת, ויחלו לנחות לארץ לגבולותיה. ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון בתוכם. מה הוא לקח? הוא ביקש את תמנה חרס. או כפל חרס, ליד אריאל, המקום שהולכים שם, מרים את קבר יהושע בן נון. פסוק נון א', אלה הנחלות אשר ניחלו אלעזר הכהן, יהושע בן נון, ראשי האבות למטות בני ישראל, בגורל, בשילו, לפני השם פתח אוהל מועד, ויחלו מחלק את הארץ. האם בזה נגמר הסיפור? לא. מה צריך לעשות עכשיו? לצאת לשטח, לבנות. סימנו לכולם טריטוריה, אבל זה לא מספיק. צריך לעזוב את מרכז הקליטה ולממש את כל המקומות הללו. הם יודעים את המקומות, הם קיבלו גבולות, הם קיבלו שמות של מקומות, עכשיו צריך לצאת לדרך. מי עוד צריך ללכת? מי עוד צריך לקבל מקום לגור? הלווים, ואכן זה השלב הבא.
פרקים כ' וכ' א', עוסקים בערי הלוויים. זה מה שכתוב בפרק כ' בהתחלה, תכף נחזור לפרק כ' לכמה שניות, והקשו ראשי אבות הלוויים אל אלעזר הכהן, אל ישוע בן נון, וראשי אבות המטות לבני ישראל, וידברו אליהם בשילו בארץ כנען לאמור, השם ציווה ביד משה לתת לנו ערים לשבת, ומגרשיהם לבהמתנו. ויתנו בני ישראל הלוויים מנחלתם אל פי השם את הערים האלה ואת מגרשיהם. כפי שאנחנו נראה, נתנו בסך הכל 48 ערים ללוויים. הלוויים נתקללו על ידי יעקב שיהיו נפרדים, שיהיו פצו, החלקם ביעקב, הפיצם בישראל. איך עשו את זה? כל שבט נתן 4 ערים. הערים הללו הפכו להיות, כפי שאנחנו יודעים, ממשה רבנו, קראנו על זה בזאת הברכה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. הם מלמדי התורה. כל עיר כזאת שהייתה בתחום הנחלה של שבט זה או אחר, הייתה מרכז חינוכי אזורי. כמו שבגוש עציון יש את הגבעה הצהובה, ששם יש כמה וכמה בתי ספר, ויש הסעות תלמידים כל יום. זהו, זה המקום, זה המרכז החינוכי. הלוויים, הרי הלוויים היו הגבעה הצהובה של כל שבט. והם היו 4 ערים פזורים בתוך הנחלה של השבט, ולשם היו המרכזים החינוכיים שלהם. אז תכף נראה את ההיגיון שלה, איך הלכו את זה. בפרק כ' יש פרויקט נוסף שקוראים לו ערי מקלט. אחת המצוות שציוו את משה, שמשה רבנו ציווה לקראת הכניסה לארץ, להקים ערי מקלט שנועדו לרוצחים בשגגה. והם פזורים 3 בעבר הירדן המזרחי ו3 בעבר הירדן המערבי. הפיזור הוא גיאוגרפי, כדי שתהיה נגישות, כדי שהרוצחים יוכלו להגיע לעיר המקלט לפני שגואלי אדם יהרגו אותם. לכן חייבים לפזר אותם בהיגיון גיאוגרפי, שהמרחקים יהיו נגישים בכל מקום. ואכן, מעבר הירדן המזרחי כבר הבדיל משה רבנו, קראנו על זה בספר דברים, פרק ד' פסוקים מ-א' עד מ-ג', ראינו שם שהוא הבדיל 3 ערים, את רמות בגלעד, את גולן בבשן ואת בצר במדבר. בצר במדבר לראובני, את רמות בגלעד לגדי ואת גולן בבשן למנשה. ואילו בעבר הירדן המערבי, הבדיל יהושע, הבדיל את חברון בהר יהודה, את שכם בהר אפרים, ואת קדש נפתלי בצפון. אלה 6 ערי המקלט שפזורים בכל חלקי הארץ, כדי שיוכלו לנוס לשם הרוצחים, לפי קריטריונים שלא כל רוצח, אלא רק רוצח בשגגה, ויש בכל עיר כזו דיינים שקולטים את הנסים לשם, ומבררים אם באמת הם עונים לתקן, ורואים לקבל הגנה בעיר המקלט. לאחר מכן בפרק כ"א יש תיאור של הערים. 48 הערים כוללים את 6 ערי המקלט. כאשר יש לנו מתוך 48 הערים הללו גם 13 ערים שהם ערי כהנים. והם סומנו לכהנים. למשל, חברון היא גם אחד מ-48 הערים הללו. היא גם אחת מ-6 ערי המקלט. והיא גם אחת מ-13 ערי הכהנים. זאת מאוד מעניין לראות איך העסק הזה חולק. זה חולק מדרום לצפון, כאשר הכהנים מקבלים ראשונה מיהודה ובנימין, כאשר צפון היותר קיבלו גרשון, ומררי קיבלו בפריפריה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות בצורה מאוד מעניינת את הפיזור של שבטי, את משפחות הלוויים בין השבטים, לפי תוכנית של מדרום לצפון. יש פה סדר מעניין, הסדר הזה גם משקף את המעמד של משפחות הלוויים ותפקידיהם במדבר, כי הרי משפחות הלוויים במדבר היו אחראים על נשיאת המשכן והכלים, הכי חשובים היו בני קהת. אז הם באמת קיבלו את
נחלה הראשונה, מדרום לצפון, הכהנים הם חלק מקהת, ואלה שהם אינם כהנים גם קיבלו מדרום לצפון. לאחר מכן קיבלו מררי, שהתפקיד שלהם, גרשון, שהתפקיד שלהם היה לשאת את היריות של המשכן, וכל הקונסטרוקציה שעליה היו יריות המשכן, היו מררי. והם היו הכי, ככה, הסבלים הכי פריפריים, והם קיבלו באמת גם את הערים הכי פריפריות. אז יש לנו פה את החלוקה שמשקפת גם את הסדר הפנימי בתוך שבט לוי, וגם את הסדר הפנימי בתוך שבטי ישראל. והדבר הזה באמת יוצא לפי תוכנית מאוד מאוד מסודרת. רבותיי, נגמרו המלחמות, נגמרו היציאה להתנחלות, ואז קורא יהושע בפרק ב', נעשה רק פתיח שנעסוק בו בעיקר בשבוע הבא, שוב אני מזכיר, שבוע הבא יהיה האישור האחרון עד אחרי פסח, נעשה הפסקה כדי להתארגן ולנקות קצת ולהתארגן לקראת פסח. בכל אופן, פרק ב' פותח בטקס שבו יהושע נפרד מאותם 40 אלף חלוצי צבא, משתיים וחצי השבטים של עבר הירדן המזרחי. גמרתם את המשימה, תודה לכם על העובדה שעמדתם במשימה. בפרק ב' פסוק א', אז יקרא יהושע לראובני ולגדי ולחצי מטה מנשה. ויאמר אליהם, אתם שמרתם את כל אשר ציווה אתכם משה עבד השם, ותשמעו בקולי לכל אשר ציוויתי אתכם, לא עזבתם את אחיכם זה ימים רבים, עברנו 14 שנה, עד היום הזה, ושמרתם את משמרת מצוות השם אלוהיכם. ואתה הניח השם אלוהיכם לאחיכם כאשר דיבר להם, ואתה פנו לכו לכם לאוליכם, אל ארץ אחוזתכם, אשר נתן לכם משה, עבד השם בעבר הירדן. ופה הוא נותן להם הנחיות והוראות, שאנחנו נרחיב עליהם בפעם הבאה, כי הם בעצם כבר משקפות את הבעיה שדיברנו עליה גם בפתיח לספר דברים. כל זמן שעם ישראל היה יחד במצרים, במדבר, בגלגל, אז הייתה יכולת לדאוג ליחד הלאומי, ליחד הרוחני. ברגע שעם ישראל מתחיל להתפזר על כל חלקי הארץ, בעבר הירדן, בצפון, במרכז, בדרום, המרחקים הם גדולים. היום אפשר לשבת בבית ולדבר בזום גם עם אנטרטיקה וגם עם אוסטרליה וגם עם הפיליפינים. וכולם מסתכלים ביחד ורואים אחד את השני. אבל פעם זה לא היה. וכשהלכת, אז הלכת, והפעם הזה זה לא מזמן. אמא שלי שנפרדה מאחותה, שנסעה לארצות הברית בין שתי מלחמות העולם, לא נפגשו יותר עד יום אותם. התכתבו, כתבו מכתבים, ספוגי דמעות, אבל לא נפגשו. לא יכלו לדבר, כי למי היה טלפון, ולמי היה כסף לשלם את שיחות הטלפון שלא היה לך, ולטוס, וואי וואי, זה היה בשביל מולטי מיליונרים, אפילו לנסוע באונייה, זה היה יקר, זה לקח הרבה זמן, בשלושה שבועות היה הפלגה רצינית ביותר, למי היה כסף, זהו, אנשים נפרדו. השאלה היא איך שומרים על יחד כזה, שאין את אמצעי התעבורה והתקשורת כפי שקיימת היום. היא יוצרת קשר חי, אתה יכול לדבר, לשמוע, לראות, וזה דבר מיוחד במינו, שלא היה עד לפני לא הרבה זמן. ובאמת שאנשים התפזרו, נוצר ריחוק, רחוק מן העין, רחוק מהלב, ובאיזשהו מקום יש אתגר גדול. איך נשאר עם אחד למרות הפיזור הגיאוגרפי? וזה בעצם הנושא של פרקים כ"ב, כ"ג וכ"ד, שחותמים את ספר יהושע, ונעסוק בהם בעזרת השם בשבוע הבא, והם יהיו במידה רבה גם מבוא לספר שופטים, שנלמד אותו בעזרת השם בשיעורים אחרי חופשת הפסח. ערב טוב, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. כן, בבקשה. אולי פספסתי בהתחלה, שחילקו את כל הארץ, כל האנשים שישבו בארץ פשוט כל כך פחדו מעם ישראל, שנתנו להם לבוא להיכנס לשבת איפה שהם רצו, לא הייתה שום התנגדות, או שהם פשוט הסכימו לקבל את עול
השליט שהוא עם ישראל. היו מלחמות, שיתו אותם בשלב של המלחמות. במלחמות האלה, הדבר העיקרי היה לכתוש את הצבאות. בעצם הם נותרו עוד צבא. לא נשאר לעולם, משקמים צבא. אבל אחרי 7 שנים, עוד לא היה להם צבא. ולכן בעצם עדיין היה לעם ישראל את הסטטוס של גיבורי מלחמת ששת הימים. אף אחד לא הסתבך איתם. הם באמת הלכו לאיפה שהם רצו. באמת, אחרי זמן, אחרי יהושע, אנחנו יודעים שתדבר על זה. הייתה החלשה, שבאמת הרימו ראש כולם, כל השכנים מבית, והשאלה שאת אומרת, אתה לא עובדה, בקופת השופטים. אבל בשלב הראשון של סוף ימי יהושע, התהודה, הניצחון והעוצמה, יהושע עשתה את שלה, ולא איזו לעשות כל דבר, יוכלו להתושב את הרצה. אחר מכן, התחילו הבעיות. תודה. ערב טוב. לילה טוב, תודה. לילה טוב. לילה טוב.